טוב, קודם כל זה כנס שאורגן על ידי עורכת דין דורית אלעד, וכל הכנסים שדורית עושה הם כנסים עם מקצועיות מרבית. בכלל המקום פה מדהים, ובכלל המחוז שלנו, מחוז מרכז שמאפשר את זה, וגם עורכת דין רומי קנבל, ראשת המחוז שלנו. מדובר בכנס, באחד הטובים שהיו השנה בכל המחוז. יש כאן אנשי מקצוע, יש פה אנשי אקדמיה, יש פה אנשי משפט, יש פה אנשים מהשירות הציבורי ועורכי דין פרטיים מהשורה הראשונה. אוקיי, אז קודם כל דורית אלעד היא רכזת אקדמית מובילה במחוז שלנו. מדובר ברכזת אקדמית שמשקיעה באמת הרבה מאוד מזמנה כדי לרכז ערבי עיון, ימי עיון והשתלמויות ברמה הכי גבוהה שיש, כולל טיולים, שמה הולך לפניה. קודם כל דורית היא עורכת דין בתחום הירושה, עורכת דין מדהימה, מקצועית, שירותית, עם הרבה מאוד קשרים שגם זה מאוד חשוב למקצוע שלנו. כן, אני רוצה להודות לעורכת דין דורית אלעד שהזמינה אותי להנחות את המושב הראשון בכנס הזה עם כל המכובדים שהגיעו, ובכלל על זה שהיא גורמת לכל עורכי הדין בעצם להשאיר את הידע שלהם בצורה מיטבית ביותר.